הנשיא הנבחר דונלד טראמפ חוזר למדיסון סקוור גארדן בניו יורק, הפעם כמנצח. ליגת ההיאבקות תמיד הייתה המגרש הביתי של דונלד טראמפ, והפעם, מצויד בחברו הטוב ביותר החדש אילון מאסק, טראמפ מתבשם באהבת קהל האוהדים, אפילו בניו יורק שלא הצביע בעבורו. אבל לצד החגיגות, טראמפ מקדיש את עיקר זמנו כעת לבניית הקבינט שלו. הוא מינה מנהל מתעשיית הדלק לשר האנרגיה הבא, את מושל דקוטה הצפונית לשר הפנים, ואת קרוליין ליבית בת ה-27 לדוברת הבית הלבן. אבל כמה ממינויי המפתח שלו כבר נתקלים בבעיות, בראשם מאט גייטס, שנבחר לתפקיד המשמעותי המקביל לשר המשפטים. New testimony emerging on Friday from a woman who says she saw Gates, quote, having sex with a minor at a house party in Orlando in 2017. מאט גייטס סוחב אחריו קופת שרצים לא קטנה. Gates, who was President-elect Donald Trump's pick for Attorney General, faces allegations of sexual misconduct and illicit drug use. הרפובליקנים בבית הנבחרים דואגים לכך שדוח ועדת האתיקה על מעללי גייטס ייגנז, אבל בסנאט יש כבר חברים ממפלגתו שרומזים כי לא יאשרו את מינויו. I was shocked, as were many of my colleagues, by the nomination of Representative Matt Gaetz, because there are many serious allegations pending against him. וצרות גם מכיוונו של המועמד לשר ההגנה, נגד פיט הגסת, המגיש מרשת פוקס שנבחר לעמוד בראש הפנטגון, צצו כעת טענות על תקיפה מינית בעברו, שמקשות גם הן את השגת הרוב למינויו. So Tuesday of this week, I'm working away, my dog's at my side, when my phone rings. מינוי אחד לפחות לא יתקל בקשיים, הוא המינוי של מייק הקבי לשגריר בישראל. הקבי שיתף את צופיו ברשת הטלוויזיה הנוצרית בשיחת הטלפון שקיבל מטראמפ, ובהתרגשותו לקראת המינוי. It's about the opportunity to play a strategic role in the safety and security of Israel and for the Jewish people, and hoping to expand President Trump's historic Abraham Accords that he got passed in his first term. לדונלד טראמפ נותרו עוד לא מעט תפקידי מפתח למלא. המאבק על אישור המינויים יתחיל בינואר. נתן גוטמן, וושינגטון.